אני בעד השם רוצים ביחד ללמוד בקשר לסימן צדיק עץ סעיף ב'. כמובן שסימן ענק, לא מתכונן ללמוד את כל פרטיו. יש גם את הסוגיה של טעם כעיקר, לגבי מלכות, לגבי איסור תערובת ועוד ועוד. אבל, אני רוצה לעמוד על נקודה אחת. רוצה להגיע לעמדת מחלוקת בין הרשב"א לבין הר"ן בדעת רש"י, שסבור טעם כעיקר דרבנן. ככה סבור רש"י, טעם כעיקר דרבנן. יש מחלוקת בין הרשב"א לבין הר"ן, האם זה בתנאי שיש בסיס של ביטול חד ויתרה, או אפילו חד ועד. ולסופו של דבר רוצים להעמיד את זה, וזה תלוי על פי שטבק ואיגר, נראה לי סימן קס"ז, להעמיד בגדר הדרשה של הטמאים, מה גדרה בדיוק. זה סוף דבר, אבל בשביל להגיע לזה צריך דרך ארוכה. אבל בשיעור הזה בעזרת השם משתדל רק להיכנס להקדמות. בשלב הראשון הוא רוצה קודם כל להעמיד ולהבחין היטב את החילוק בין דין טעם כעיקר לדין היתר מצטרף לאיסור. אז בואו רבותיי ביחד קצת נטייל בסוגיית הש"ס, מה שהספיקו או לא הספיקו ללמוד. זה המטרה של השיעורים, להשלים את הפערים ולמלא את החסר, כדי שיהיה וחיסרון יוכל להימנות. תערובת של איסור והיתר, מין בעינו מינו. אז אם יש רוב היתר לעומת האיסור, אנחנו אומרים אחרי רבים להטות. כן, זה הכלל. זה כלל שכתוב בגמרא בדף ק"ט, בחולין ועוד. זה בצורה פשוטה. אגמה, התעדש דין של טעם כעיקר, לומדים את זה ממשרת, תכף נראה, יש הבנה של רב חיים בזה, אבל הקבלים בינתיים, בפשוטו מפקיע. דהיינו, עד שרוב היתר יבטל מיעוט איסור הופך את רוב היתר לאיסור. טעם כעיקר, זה הרעיון של משרת. מה כתוב במשרת הענבים בפשוטו? תכף נראה מחלוקת רבי עקיבא ורבנן. במשרת כתוב שמשרת ענבים לא יאכל הנזיר, אסור לא רק לאכול ענבים, אחד מהאיסורים של הנזיר בקדושתו, נזר אל הקו על ראשו, אלא גם מים ששמרו בהם בפשטות, כבוש כמושל, פשטות, את הענבים ונתן טעם, זה אסור. עכשיו, איזה צורה נתן טעם? כל מיני דברים. כתוב בראשונים, בפוסקים, או על ידי עירוב, שתי משקים, זה נקרא טעם כעיקר, על ידי בישול או על ידי כבישה. דרך אגב, יש נדון אם כבוש כמושל זה דאורייתא או לא. כן, הם יודעים כבוש כמושל זה דאורייתא או לא, כיבוש ממש או לא. אבל פשטות בינתיים הולכים כפשוטות. בסדר? זה דבר ראשון. עכשיו, בואו נתחיל לראות מה שכתוב בגמרא בפסעים. יש סוגיה שמתחילה בדף מ"ג סוף עמוד ב' עד מ"ה רש עמוד א', לגבי דין היתר מצטרף לאיסור ודין טעם כעיקר. אז קודם כל כתוב לגבי קודשים, שאם נגע בשר שלמים בבשר חטאת, אז דיני אכילתו הרי של החטאת יותר חמורים מדיני אכילת שלמים, הן לגבי הזמן וכו'. וכתוב שמה, ככל אשר ייגע בבשרה יקדש להיות כמוה. כן, ככה דורשים, ככה הדין, דיינו שבשר שלמים שדינו קל יותר מחטאת, אם נגע, כלומר היה מגע ביניהם נגיד צלי וצלי וכו', עם בעם של מה שנלמד בסימן שלנו יותר מאוחר, אז מה הדין? שהוא כמוה. אז מפה דורש רבי עקיבא בפסעים שמה, עניין היתר מצטרף לאיסור, ללקוט על זה. הרי כתוב כל אשר ייגע בבשרה יקדש להיות כמוה, ומילא אם אתה אוכל את הבשר שלמים שיש בו את הטעם הזה, שאיך קוראים לו, של הבשר אתה אוכל כשיעור, אתה לוקח, כי לא אכלת שיעור אתה מיעוט לזמנו נגיד וכו'. כן, מי כסר של פרטים, אין שם תוספות איך בדיוק הציור. אפילו יותר מ-60. כן, לכאורה, חזק, צודק, בדיוק. זאת אומרת, היתר מצטרף לאיסור. זה דעתו של רבי עקיבא. עכשיו, לגבי נזיר, בפרשת נשוא, כתוב, כפי שפתחנו מקודם, משרת ענבים לא יאכל. מפה רבי עקיבא לומד, לעניין שהיתר מצטרף לאיסור. מפה הוא לומד את הדין שהיתר מצטרף. מקודם דיברנו בקודשים, היתר מצטרף לאיסור, נכון? שם מדברים על חולין. זה לא קודשים, זה שאר איסורים. אז ממילא הוא דורש פה היתר מצטרף לאיסור.
כמו שהגמרא מפרשת דף מ"ד עמוד ב', ציור אחר. כן, ציור אחר. מה זה משחת ענבים לפי רבי עקיבא? דהיינו כזית לאם, כן, כן. נגיד חצי זית, יין, נספג בלאם, תכף נצייר את זה עוד פעם, אבל קטן היום. אז היין עצמו יש בו שיעור כדי ללקוט על איסור שתיית יין? לא. אבל בצירוף הלאם שבתוכו ספוג היין מתקבל שיעור, היתר מצטרף לאיסור ללקוט אפילו, רבי עקיבא. זה ככה לומד במשחת ענבים. לפי רבנן, דורשים זאת לגבי מה? משחת ענבים לגבי איזה דין? טעם כעיקר. חכמים, הדין של המשרת לא מלמד דין היתר מצטרף לאיסור, אלא דין טעם כעיקר. זה ציור אחר, זה ענבים במים. בדיוק, יפה מאוד, ציור אחר, וזה פשט התקרא, זה פשט התקרא. מה זה משחת ענבים? זה לא הכוונה משרת לאם ספוג במיץ ענבים, לא כתוב שביין. זה הפשט. כן, זה פשוט לא, רבי עקיבא פה הוא החדשן, תכף, על פי ההקדמה הזאת שהקדמתם, ובצדק תבינו שאלה תכף. תכף. מה הדין? אתה מצטרף לאיסור. אני אגיד לך, סוף דבר... לחם, חצי זית, חצי כזית לא, סוף דבר הוא... להתערב עם לחם. אני מסביר, אני שואל, אני לא. לא, אתה שואל, אתה אומר טוב, אני רק עוזר מה שאתה אומר. דווקא מינה בין רבי עקיבא לחכמים, האם היתר מצטרף לאיסור? זה הכל. מה זאת אומרת? אבל הם לא יסכימו במצב של... כן, בדיוק, אותו זוהי. רגע. אתה שואל טוב וחכה. בסדר? אני אענה לך על רגע לאט, כי זה הצריכות שאני רוצה לעשות, זה הלב, לא הלב של השיעור, אבל זה הנקודות המרכזיות שאני רוצה לעמוד עליהן. איזה? תחזו איתי אם אתם מבינים מה שאני אומר. הוא שואל, אני עונה, אומר לי, מה נפקא מינה שאתה אומר לי, שלפי רבנן רבי עקיבא שדורשים משרת הארץ מרבי עקיבא שהיתר מצטרף לאיסור, דיפוק להם טעם כעיקר. נפקא מינה היא פשוטה, טעם כעיקר זה כאשר הטעם מתפשט בשיעור היתר של כזית נגיד. נגיד שללקוט זה כזית או רביעית, עכשיו אין תפסו אותי בשיעורים, זה לא נקודה כעת של הנושא שלי. נגיד בשביל ללקוט צריך לאכול או לשתות, בסדר? כזית, יין. עכשיו, אם היין עצמו יתפשט באזור שהוא פחות מכזית, מעליהם, אז אין פה טעם כעיקר. יש לך פה כמות של כזית מותאמת מטעם יין? אני שואל? לא. אבל לעומת זאת, אם מבחינה כמותית, אתה משער, עושה מדידה. יוצא לך כמות של כזית בצירוף חומר עליהם וכמות היין הספוג בתוכו, אז אם אתה מסרב לאיסור, כן לא כן. הבנת את הנפקא מינה? כן, גם אם אין, לא רק את זה, גם מבחינת כמות. מקודם אני צריך שהלחם עצמו המותאם. נגיד יותר מ-30 לא יצא? כן. תכף נפרט קצת יותר. מה? אפילו? לא רק שאין בו טעם, גם בשיעור של ה... כן, השיעור של הכמות, של החומר. אני הולך לכיוון השני. חומר. הבנתם טוב את ההבחנה הזאת רבותיי? הבנתם טוב? אני חוזר על זה? זה בסדר? כי הוא מצרף גם את הלחם. לא, עזור בקצרה. האמת הולך להגיד את זה יותר מאוחר, אני לא אגיד לך מעכשיו. זה על פי יסוד הזה מבואר בתוספות רי"ד. אבל נעזור על זה, תכף נראה את זה יותר מפורט. בקצרה, היתר מצטרף לאיסור זה נושא של צירוף שיעור. כמו חנן. אני לוקח, כן, כמו, זה לא בדיוק. כי ענן זה לגבי טעם כעיקר. זה לגבי איך לשער את הנפילה השנייה. לא להתבלבל. כן, לא, אל תזה מבלבל. אנחנו מדברים על מלכות. בוא נדבר על מלכות. אל תתרחב. כן? אז היתר מצטרף לאיסור זה לגבי איך לצרף שיעור כדי ללקוט. כדי ללקוט צריך לשתות נגיד, למשל לאכול שיעור כזית יין. זאת טעם כעיקר, היתר מצטרף לאיסור. אפילו הכמות יין היא חצי רביעית, היא חצי שיעור. אבל לא, אם היא נספגה בכמות לחם, שאם אני אצרף את שתיהם יצא שיעור, כאילו הכל יין. אפילו לא מורגש הטעם שמה. אבל איך תמציא, נו, בסדר, לא אופן שזה טעם אין קלוש, אני יודע מה? לא עשר ציורים. ואילו טעם כעיקר זה משהו אחר. טעם כעיקר זה אפילו ביין אין
אם מתפרס היין בכמות של נגיד כזית, נגיד כזית לא כמעט זה, והטעים את כל הלאם נפר לעפצה של איסור. זה כבר לא ראינו, בסדר? הלאה. שאין, לא מוגבל לכזית. התורה עכשיו מצווה, מה אתה אומר? אני לא מוגבל לכזית בפרס? אין בזה הגבלה? כל עוד זה נתן טעם בכל הכזית? כן, זה הופך להיות גוף האיסור, לא מוגבל. לא, כי זה רק מבחנה. אתה שואל שאלה עדשה שצריך לבדוק אותה, אני לא זורק כעת. אתה שואל האם זה מוגבל שהאכילת היתר המצורף לאיסור יהיה מוגבל בזמן האכילה כדי אחרת פרס, לא זוכר. צריך לבדוק בפוסקים. יש פה רמב"ם, תפתח ברמב"ם, המקור לזה בין השאר, גם בראשון ברמב"ם פרק הלכה ד' בהלכות נזירות. שמה מסתמה מפרט את זה, לא זוכר כעת, בסדר? הלאה. יש לנו עכשיו מקרה שלישי. דיברנו על קודשים, חטאת שלמים. דיברנו על נזיר, משרת, האם גבי את המסתכל של איסור או טעם כעיקר. עכשיו, גאולי נוכרים. אחר מלחמה עם מדיין. מה הקדוש ברוך הוא ציווה למשה? כן, זהר לגעיל כלי מדיין. נכון? אז משמה לומד רבי עקיבא. כן, שומעים רבותיי? משמה לומד רבי עקיבא שטעם כעיקר דאורייתא. דהיינו, אסור לך להשתמש בגדרה בת יומה שלפני זה בישלו טרף עד שלא תגעיל אותה. זאת אומרת, הטעם שיפלט מהגדרה יאסור לך. הלך שטעם כעיקר דאורייתא, ככה סובר רבי עקיבא. חכמים עולקים, אומרים משמה אין לי ראיה. למה משמה אין לי ראיה? משמה זה עידוש. כי אפילו בגדרה בת יומה הטעם הוא קצת פגום. נכון שאם הטעם הוא לא בן יומו הוא ודאי פגום. וטעם פגום שאינו בן יומו, זמן ק"ג, אז סוגיה בפני עצמה זה נבלה סחוחה, כל הסוגיה שמה, יורד שמה. אבל אם בן יומו הוא לא פגום, אבל הוא פגום קצת. הוא פגום קצת, וחכמים אי אפשר ללמוד משמה לעלמא לדין טעם כעיקר, זה כאילו דין מיועד. כן? תבדקו את הנוסח, שהוא איזה אומרה מיועדת שהתורה אמרה שמה. הכוונים, במה זה מסתכם הנושא? ככה, שימו לב, כמה מסבירים הראשונים, שמה? רבי עקיבא, בואו נתאים עם מה שהטענו. מה הפשט הפשוט? אבל הפשוטה במשרת. האם הכוונה, יפה, יותר משמע ענבים שרויים במים, מאשר פת ספוגה יין, נכון? לכן מי הרשה כביכול לרבי עקיבא לדרוש את הפסוק של משרת לא כפשוטו, אחרי שיש לו מקור אחר לטעם כעיקר, מגאולי עקום, הוא אומר, הייתר לי, המשרת, לאן יש יותר מצטרף לאיסור? בהבנה שלי במשרת. אבל חכמים שכביכול נטרלו את הלימוד מגאולי מדיין, כי שמה זה לא דין טעם כעיקר בגלל שפגים פורטה, המקור היעיד שטעם כעיקר זה משרת כפשטות. אין לי מקור נוסף את המצטרף לאיסור. אז איך הוא בנה קומה? אחרי שהוא למד מגאולי מדיין? מי זה הוא? רבי עקיבא שהוא למד ששם טעם כעיקר. אז ממילא אי אפשר להגיד שעוד הפעם התורה תלמד אותי טעם כעיקר במשרת. אז המשרת נהיה כן, כן, כן. זהו עניין. אם לא עניין לשריית ענבים במים, זהו עניין לספיגת יין ועתיכת לאם שמצטרף לאיסור. פרשה חדשה עם הגדרים שלו. בסדר? זה אם כן הצריכות של דברים. עכשיו, זה קודם כל שטר ראשון. עכשיו בפסעים, אחרי שהגמרא מביאה את הדרשה של משרת, כן? הגמרא מקשה, רגע אחד, אוקיי, זה, אמרתי לכם את זה בקלות. עכשיו בואו נסכם מה בינתיים למדנו, עם תוספות, זה סיכום משופר. מה יוצא המסקנות הדינים וילפותו לפי רבנו ורבי עקיבא לעניין היתר מצטרף לאיסור ולעניין טעם כעיקר? אז נדבר קודם כל נתחיל עם היתר מצטרף לאיסור. מה זה היתר מצטרף לאיסור? להשלים שיעור איסור לנקוט עליו. זאת אומרת, אף על פי שלא אכלת שיעור שלם של איסור, כמעט שאכלת ולוקה. זה החידוש של היתר מצטרף לאיסור. ולעניין קודשים, נתחיל ככה, לעניין קודשים, אז זה כולי עלמא מצטרף יותר לאיסור. גבריאל. הזדמנוס, הסתכם את התרא. אבותיי, ראית עד ש... טוב, נו. לעניין הבנתם. לעניין קודשים, לכולי עלמא מצטרפים יותר לאיסור, כמו שדרשו חכמים במסקנת כמו רבי עקיבא. לכל אשר ייגע. שמה גם חכמים, הנה אני עכשיו מדגיש לכם, מסקנת הגמרא בפסעים, שגם חכמים מודים לרבי עקיבא שהדרשה של שלומים וחטאת, אשר ייגע וכולי,
היתר מצטרף לאיסור לנקוט כאילו אכל שיעור שלם של עתק שלא בזמנו, בזמן של שלמים, בסדר? זה גם רבנן מודו. עכשיו, אבל ללמוד מקודשים משאר התרא, לא. קודשים זה אמור, כמו שאומרים כמה הלכות. עכשיו, לעניין נזיר, האם היתר מצטרף לאיסור? לפי רבי עקיבא, היתר מצטרף לאיסור, זה הדרשה של משרת. כן, וזה מיותר, כמו שאמרת תוספות ריד, ששמעתי לכם מקודם זה תוספות ריד, שהרי שכבר אני דורש מגאולי עקום טעם כעיקר, היתר משרת להיתר מצטרף. אבל חכמים סוברים שהיתר לא מצטרף לאיסור בנזיר. קל וחומר נשאר איסורים. וככה באמת הרמב"ם, כפי שהזכרתי מקודם בהרגל אחת דלת מהלכות נזירות, פה זה גם אומרים שהיתר לא מצטרף לאיסור אפילו בנזיר. חוץ מקודשים. הלאה. עכשיו לעניין שאר איסורי תורה, מלבד קודשים ונזיר, כולי עלמא, שמתם לב? שאר איסורי התורה, חוץ מקודשים ונזיר, גם רבי עקיבא. מה? אמרנו לפני שנייה שגם נזיר לא אומרים כאן בסדר. עכשיו... עוד פעם. מה אתה שואל? אמר שהרמב"ם פסק כמו רבנן שגם בנזיר. בסדר. שאני מספר לך סיפור. מה אתה אומר לפי רבי עקיבא בשאר איסורים? לא קודשים, שלכולי עלמא היתר מצטרף לאיסור. לא נזיר שבמקרה לרבי עקיבא מצטרף לאיסור. שאר איסורים היתר מצטרף לאיסור? למה לא? יפה מאוד. אז ככה לכולי עלמא זה מצטרף. לפי רבנן, הרי גם בנזיר המקרה של משרת הוא מסביר את זה טעם כעיקר לא היתר מצטרף לאיסור. אז אין לך מקום. קודשים חמור, משאר איסורים. אלא גם לפי רבי עקיבא שלומד היתר מצטרף לאיסור בנזיר, זה שתי נזיר וקודשים, זה שתי כתובים בהם כאחד ואינם מלמדים. בסדר? כן, מובן טוב את הדרגה של הדברים? עד כאן לגבי דין היתר מצטרף לאיסור. עכשיו לגבי דין טעם כעיקר. אז זה כולי עלמא לעניין כל איסורי התורה, רואים טעם האיסור בהיתר, זה כמו נוכחות האיסור כעיקר. כל זה לפי רבנן. כי רבנן לומדים ממשרת, רבנן זה רבי עקיבא, לומדים את הפסוק כפשוטו, ממשרת שהיתר מצטרף לאיסור. אחר כך בקל וחומר מבואר שנייה את. מה? כן, בסדר. רגע, צודק שנייה. לפי רבנן לומדים ממשרת. מאיפה לומדים לפי רבנן? ממשרת. ואגב, מבואר בגמרא, זה לא אמרתי לכם, עכשיו אני אומר לכם, בפסעים דף מ"ד, בקל וחומר. מנזיר שאר איסורים אנחנו לומדים, אין שם את קל וחומר, שאר איסור תורה שטעם כעיקר. טעם כעיקר. עכשיו, רבי עקיבא לומדים את זה יפה, מגאולי מדיין. יפה. עכשיו, מבואר בסוגיה. עכשיו, זה אני רוצה להדגיש מה שאלתם לדבר מקודם, שהנושא האם טעם כעיקר או לא. והנושא האם היתר מצטרף לאיסור או לא, לא תלויים זה בזה. לא תלויים זה בזה. אפשר לסבור פה טעם כעיקר והיתר מצטרף לאיסור, אפשר לסבור היתר מצטרף לאיסור ולא טעם כעיקר, זה לא הבעת עלייה. עמדתם על זה? זה מה שרוצים מקודם דיבור איתך להעמיד. אז אני אסביר את זה. יש סיטואציה אחת שלכאורה נצטרך להסביר. למה זה? הנה, לאט נגיע. היא מבואה בסוגיה שלפי חכמים רבי עקיבא, אתם מועזים אותם. יפה. לפי חכמים מתדעת סוברים שגם בנזיר עוד בקודשים, היתר לא מצטרף לאיסור? לא מצטרף. יש לנו כן מצטרף לא מצטרף, כעיקר לא עיקר, נכון? מצד שני, הם סוברים טעם כעיקר. אז רגע, אתה רואה שעד כמה שהיתר מצטרף טעם כעיקר, זה כאילו שתי מושגים, לא בגלל שהיתר לא מצטרף לאיסור, שטעם לא יהיה כעיקר. להפך, לפי רבי עקיבא סובר שמשרת זה היתר מצטרף לאיסור. לכאורה טעם כעיקר רבי עקיבא? כן? אז הגמרא צריכה להביא ילפותא. בלי ילפותא, שגאולי עקום, רבי עקיבא כמובן נתקע. המפתסות זה לא מדויק, אבל בסדר. אבל בלי ילפותא היה מקום להגיד שעד כמה שהיתר מצטרף לאיסור רבי עקיבא, טעם לא כעיקר, אילולא גאולי עקום. אז מה יסוד הדברים? יסוד הדברים מבואר בתורתו של הרמב"ן, שהובא בשו"ת הרשב"א סימן ת"מ, ונקריא לכם את הדברים, כאילו נעזור לדברים שהתחלנו להגיד מקודם. למעשה, התשובה הפשוטה היא שיש בכל אחד מהדינים חומרה וכולה. בהיתר מצטרף לאיסור או לא יש חומרה וכולה, בטעם כעיקר יש חומרה וכולה. או מטעם התפשטות הטעם, או מטעם שיעור הדברים. ואסביר, מי שהבין, מי שלא הבין, אני אפרט. אבל זה הכותרות. הנה,
אפשר לסבור טעם כעיקר דרבנן. רגע, אז מה היסוד? אני אגיד לכם ישר. העניין של היתר מצטרף לאיסור, פירושו שיש בפנינו האיסור בעין. נכון? מה זה היתר מצטרף לאיסור? שחיין ממשי. רק אין פה שיעור למלכות. לכן על ידי ההיתר של ידו, שמצטרף איתו, נדון אם מצטרף להשיב בשיעור או לא. היתר מצטרף או לא? זה עין. מצד שני, טעם כעיקר, אין כאן איסור בעין. הנה, נקודה חדשה. האיסור הוא לא בעין. טעם. טעם. רק הטעם שלו מתפשט. שימו לב טוב, לא אמרתי טעם שלו מורגש. כי מורגש זה רק ביחס בין מינו לאמנו מימינו. בין מינו ומימינו, זה לא נקרא מורגש, זה נקרא מתפשט. בלי שיורגש, אבל הוא קיים. זה יודע, זה רק טעם. זה לא ממשות, זה טעם. מה ההבדל בין טעם לממשות? צריך עוד ללמוד. אבל על כל פנים, האם ממשו מראוי זה נקרא טעם, או נקרא בעין? בסדר, צריך ללמוד. נמצא שבכל עד רבותיי יש צד אומרה בדין של היתר מצטרף לאיסור. בדין טעם כעיקר יש צד אומרה וצד כולה. טעם כעיקר יש כולה שאין כאן משהו של האיסור. ויש אומרה שהטעם מתפשט בכל ההיתר. ואתם רבותיי צד אומרה וכולה, לעזור על זה. בטעם כעיקר יש צד כולה שממשו של האיסור איננו, ויש אומרה שטעמו מורגש או כפנים מתפשט בכל האפצה הנידונת, בכל התערובת. זה עין. לעומת זאת, בהיתר מצטרף לאיסור יש כולה שאין באיסור עצמו עד כמה שהוא כאן, אין בו שיעור. הוא נזקק. זה חומרה. זה כולה. לא, אין פה שיעור מלכות. בוא נדבר על מלכות. מתחייב באמת. צריך מלכות, שיעור. אז אין באיסור הבאים שיעור. הרי איסור לא נתפשט, לא מדובר שיתפשט כל ההיתר, נכון? שיעור מצד עצמו, זהו, עוד פעם. בהיתר מצטרף לאיסור, יש כולה, עוד שנייה, עד נשמע אותך. לא, נשמע אותך עוד שנייה. נשמע אותך. בהיתר מצטרף לאיסור. מה כולה? כי אין שם שיעור, לכן הוא לא לוקח. מילא אם היה שיעור לא לוקח. לא, כולה הכוונה שאילולא החידוש של ההיתר בא להאשים את השיעור לא היית מלכה. זה לא כזה פשוט שאתה מלכה. חידוש בא להגיד לי שההיתר מצטרף וזה גם נהיה אסור. מה החידוש שההיתר מצטרף כולה, שלא לוקח? אני מסביר את עצמי. אני מסביר, כשאני אומר כולה הכוונה צד להקל. יש סיבה להקל, כי יש לך פה שיעור מצד עצם האיסור, יש לך חצי שיעור. זה לא לוקח עליו. זה סיבה יותר ללקוט או לא ללקוט? לא ללקוט. אז אם אתה בא בכל זאת אומר לי, היתר מצטרף לאיסור זה חומרה, זה חידוש. כי בסוף הוא כן לוקח. אז יש... לא לוקח. לא, תלוי אם אתה אומר כן או לא היתר מצטרף. מצטרף לאיסור, כן לוקח. היתר מצטרף לאיסור לוקח? כן, זה כל אבות של רבי זה עקיבא. עבור. בסדר? זה כל עבור. אתה עושה גיור לעומרה, זה אפילו לא בלי טעם. בלי שיורגש הטעם בהיתר. ומצד שני, יש עומרה, כי אלק האיסור הוא בעין. זה לא רק התפשטות טעמו, זה ממשו, הוא פה. זה שתי הצדדים. לכן, שהמובן טוב, בואו נסכם רבותיי. בואו נסכם עמדות. אפשר לסבור טעם כעיקר דרבנן. למה? כי אין כאן ממשו של האיסור. מי אמר לי לדון טעם כעיקר כממשו? אולי לא? כן, אולי מי שרצה אסמכתא, כן? כמו שרש"י סובר. אבל איסור בעין, כמו בעין, אז הוא אמור יותר. אולי הוא כזה אמור שיש צעד להגיד שצריך אפילו אליו איסור בשביל לאסור. אולי לא. אבל אם יש קצת יותר להחמיר, יעשי. זה שתי דעת. שעד כמה שאני סובר שטעם לה כעיקר, ייתכן שהיתר יצטרף לאיסור להשאיר איסור, כי יש פה איסור בעין. אומרים חצי שיעור, אבל ישלים את השיעור. לאידך גיסא, שומע יהודה, תפגשו את החשבון, עד 20 שנה לא תפגשו את החשבון הזה. ולאידך גיסא, אולי. ולאידך גיסא, אפשר לסבור שהיתר אינו מצטרף לאיסור. היתר אינו מצטרף לאיסור, למה? כי סוף סוף עשר פה בבסיס של השיעור. ומצד שני, אם לא עשר בשיעור, יש לך פה, למה? כי התפשט. אצל מה שהתפשט הטעם, יש חינה שלו עשר בשיעור. לכן זה סברה להגיד שאפילו שלא אומר שהיתר לא מצטרף לאיסור, אולי טעם כעיקר. כי הטעם כעיקר זה כאילו יש פה שיעור. עד כמה שטעמו כממשו. טוב, בסדר? אז עכשיו, מיד הצליחותה. עכשיו,
רש"י כותב, הדברים האלו מפורשים ברש"י. כותב רש"י, היסוד של הדברים. כותב רש"י בפסחים דף מ"ד עמוד ב' מפת ומיין חייב מלכות משום עליו של נזיר. אולי פעם את הסוף. אם עכשיו אני סובר שאני לא מצרף היתר לאיסור, אני כן יכול לסבור עדיין שטעם כעיקר. זה ברור למה. כי אני פשוט לא מצרף עניין חיוב, אבל מצד האיסור אני כן עושה. כל זמן שהטעם מתפשט ונותן טעם. זה דבר שבסברה מתקבל. אבל להפך איך זה עובד. אם אני סובר שטעם לא כעיקר, זה אומר שהטעם שהוא מתפשט הוא לא משנה לי כלום. לא, כי הוא לא כמו ממשו. מי אמר לך שטעם הוא כמו משו? אין לי בעיה, אבל הבעיה שלצרף היתר לאיסור אין איזה הגבלה. זה אומר גם אם לא, זה לא מאיים. עד כמה שאני התנגדתי ואמרתי, תשמע, הרגשת טעם זה ככלום. זה לא אומר כשיש לי ממשו, רק עשר לי בהשלמת השיעור שלא אשלים. לא אמרתי זה מוכרח שכן או שלא, אבל זה עדיין לא תלוי. איסור להיתר לא מצטרף טעמו, רק ממשו. אז טעם, כן? כשאני אומר שאני מצטרף היתר לאיסור או איסור להיתר, רבי עקיבא, אז אני לא סובר שטעמו גם מצרף, רק ממשו. כן, ברור. הערה נכונה. אמרתי שהם שערים, כאילו סועדים תחת אחד תקרא לזה. כאילו יודעים, נגיד, היה עצי רביעית בכוס, ושמת עתיכת לאם ונספג הכל טק. זה גם לא אכל. מצד היין עצמו לא אכל שיעור. אבל בצירוף הלאם, העל שיעור. נגיד בצירוף גם חלק הלאם, נגיד יותר מזה. חלק הלאם נגיד שאפילו לא ספוג ביין. תכף נראה, לא יודע. כן, ודאי צריך. כן, כי הוא לא מתפשט, כן, זה כל הרעיון. גם זה. אבל יש לך חלק אחד. זה מה שאוהב להגיד, כן. ככה נשמע. ככה זה נשמע, כן. זה עידוש, נכון, צודק. אני אקריא לכם את זה עוד שנייה. ההיתר מצטרף לאיסור, לא, זה בדיוק, ההיתר מצטרף לאיסור. אם נגיד שהוא אכל רק את החלק של היין. ומה קורה כשאתה חותך את הלחם ואתה משאיר את החלק האסור בחוץ? הנה זה רש"י מפורש, מה אתם עכשיו? בוא תשמע, רש"י מפורש. לא, זה כל העניין של ההיתר מצטרף לאיסור. אם הוא אכל רק את החלק של היין, זה מטעם כעיקר. טוב, בסדר, אבל צריך לסוג גם ללקוט. טעם כעיקר זה רק חיסור, למה זה מלקוט? מובן. אז בוא נמשיך. אתם רוצים לשמוע את הרש"י, רבותיי? יפה. רבנו רש"י. שמעו רש"י. רש"י פסחים מ"ד עמוד ב' על הברייתא. מפת ומיין חייב. משום האיסור של נזיר. ופליגר רבנן עליה. שרבי עקיבא, הם חולקים רבנן. אומרים שהיתר לא מצטרף לאיסור. למה? דלת להו היתר מצטרף לאיסור. ואילו פשט היין בכל הפת. לא אהבו פליגר רבנן עליה. דאית לו טעם כעיקר, והתעביד לפת גופי איסור. והמהפליגר עליה, התעמד רבי עקיבא משום צירוף הוא, ואינמי לא נשרית כל הפת ביין. מצטרף נמי היתר לאיסור לחיובה. זה מרב סניגי הרש"י. זה לא, כאילו, זה העמדת גוף הדיוק של הסוגיה. שומע? באופן רבותיי שיוצא. יהודה, באופן, הבנת מה שקורה פה? יהודה. אבל זה ענק, ואם זה ענק עליכם? לא מעניין. אתה יוצא הרבה, מספיק שתאכל כזית, נו. השאר בונוס. אם הוא יאכל מהחלק של לא נראה לי. לא, צריך להצטרף. לא נהפך, אין לו טעם, הוא מצטרף, הוא גומר. זה אותו גוף. מעבור, בוא נסכם דינים. זה גם נעשה נפל, אז אם תאכל את זה, דוד, זה עדיין לא התענו רש"י. לא רש"י צדיק עד לדרום. זה מוקדם. זה אדום. לא מוכרע. לא אמר בזה, זה חשוב. אמר לי גאולי גויים, אמר לי... מסודר, לא הבנתי לך. והיה לזכרנו ביום של... מה מרחם? זה גם עלינו. אחרי על מה יצמאה? אם בקע על בניה מסוימים, עלינו יצמאה. הלוואי. כן. גם את החלק בלי היין? גם את החלק... כן, אז פה תשמע לי הוא במצע סיפור. אכל את זה. אכל אותו, אבל זה בלי לא היין. מרגיש. הוא אכל את היין וזה מצטרף. הנה, אכל את היין. ברור שאכל רק את היין. מה? אכל, ברור, אכל את כל היין וזה רק מצטרף לא, בקיצור. כלום. לא, מה פתאום? זה יותר מדי. בוא נשמע מי צודק. הכסובים יחירו, מפיקסובום, נאמר חנבניה פנקסוי. בוא נראה מה כתוב בפנקס. באופן שיוצא כאשר פעוט מכזית יין. נאמר שהשיעור ללקוט זה כזית, בסדר? נלך עם זה? יפה. פעוט מכזית יין נספג בחלק של הפת
ובחלק השני לא נספג. ומדובר שבצירוף שיעור חלק הלחם הנספג עם חלק היין שבו אין שיעור כזית, שמעת? נתנאל, חלק הלחם הספוג פלוס היין הספוג לא מהווים כזית, הם נזקקים לחלק הפרוסה הנקייה. דומים? מדובר שבצירוף שיעור חלק הלחם הנספג עם חלק היין שבו אין שיעור כזית, אבל עם שאר הכיכר שאינו ספוג נשלם השיעור. וזה נחלקו רבי עקיבא ורבנן, ולרבי עקיבא שהם מסתרפים מהחלק הלא ספוג עם הספוג בדין תפסק ואיסור, ואילו לפי רבנו לא מצטרף ולא לוקח. גם בחלק הספוג אין שיעור, כן? שלא יהיה מתפשט כי אם היין מתפשט בכל הפת ובפת יש שיעור, זה עדיף אפילו שביין אין שיעור, כי טעם כעיקר. מה אתם מגרה בו? למה? גם אם טעם כעיקר. לא, זה קל. לא, אבל גם אם טעם כעיקר, הכל פנים, זה לא נעשה חנן עכשיו, זה לא שהלחם נעשה חלק מהעיסוק. אז זאת הפרדה. עוד פעם, בקצרה. הכזית למעשה תחלק אותו מהיין, אני יודע שבתוך הכזית... בואי נדבר קצר וקולע. אז יש גם כזית לחם עם טעם. אז הטעם שבתוך הלחם הוא אסור. אני בעצמי מתפלל הלחם מותר, כי אין חנן. לא חנן, אבל יש כאן כזית. שמע, אני אסתכל לך במילה אחת על רגל אחת. שיש בו טעם. יש לך כעת כוסית, בסדר? מצוין. כמה יש בה? חצי כזית יין. לוקים על זה איסור שתיית יין לנזיר? לא. של טעם, של איסור. והיה אם טבלת אותו בפרוסת לחם, חלק נספג בפרוסה וחלק לא נספג, האם לוקים או לא לוקים כשהוא אוכל את הפרוסה כולה? שאלה. תשובה היא כזאת, אם בצירוף של הלחם הספוג והיין הספוג אין כזית, אז לפי רבנן לא לוקה, אפילו אחר כל הפרוסה. לפי רבי עקיבא גם כן לא לוקה, למה? לפי רבי עקיבא סליחה לוקה, כי החלק של הלחם הלא ספוג מצטרף לחלק הספוג, לרביעי, לכזית ולוקה. שמעתם? שמעתם את הסיכום? אז אני עוזר, תשמעו. יהודה. לא, לא שמעתי. לא שאלתי, כבר הבנתי. לא, אני אומר מה שנשאר לפני. מה אני חתכתי את ה... לא, לא, אל תגיד מה אני. היידי לטארית. היידי לטארית. אני מסביר. ממילא, עוד פעם אחרונה לפני שהתקדם. אבל תקשיבו. יש לי פחות מכזית יין בכוס. אם הוא שותה אותה הנזיר לוקה? לא. פחות כזית. הכניס פת. בא מנסה לפתח את הנושא. מכניס פת. היין נספג בחצי פרוסה. חצי הפרוסה. יפה. והוא אוכל כל הפרוסה. חלק הרטוב וחלק הלא רטוב. בסדר? יפה. ובסך הכל יש כזית, ברור, פרוסה. ורבי עקיבא לוקה. את המסע לאיסור, זה הדרש של משרץ. חכמים אין מקום. משרץ, טעם כעיקר. גאולי עקום, חידוש, נגמר, זה נופל בין הכיסאות כאילו, אין, לא לוקח. אבל מעדש רש"י, זה בפן שיותר מצטרף לאיסור. אבל לא יצויר שאותו פחות מכזית יין יתפשט בכל הפרוסה, שיש בה כזית פלוס במקרה, ומטעים אותה, ומורגש אותה. גם רבנן יודו שינקה או שיעשו מדין טעם כעיקר. עכשיו עלו לשמוע דברים חדשים שמעת. לכל זה הבנת יהודה. אני הבנתי, כן, האופציה שלך? לא. לא, אם הבנת, אני מאמין. עד נאמן באיסורים. הוא שאל מה הדינים לנחתך. לא, תגיד מה שאלתי, אני לא שאלתי. אמר לא לשאול מה הדינים. זה לטובה, בסדר. מה זה? אם נחתך. עכשיו אתה רוצה לשמוע רב חיים הלוי. אבא של בריסקר. מה טוב. אז לפני זה, מה... כן. עכשיו נעזור לעיקר הסוגיה. מה עיקר הסוגיה? אנחנו לומדים בכל התורה כולה שטעם כעיקר או מהפסוק של משרת רבנן או מהפסוק של גאולי מדיין ורבי עקיבא. עכשיו צריך להזכיר מה שאמרנו בעד הסוגיות שלא למדו ביחד, מה שנכתבו בזמנו, יסוד של רב חיים הלוי. מה גדר, שמעת, תשמע עקירה. אני לא אגיד לכם עכשיו נפקא מינס, זה שיעור בפני עצמו, אבל זה טוב לדעת את זה לפחות. שתת לחיים, רב חיים.
גדר החידוש התורה חידשה שטעם האיסור זה כמו עיקר האיסור ואינו. האם, שימו לב טוב, הפעם אומר, יש צד אחד להגיד שגם תערובת, איסור והיתר, מין ואינו מין הולך בלח, חד ביתרי בטל, מעיקר הסברה. בא חידוש התורה להגיד שטעם כעיקר, אם טעם האיסור מין ואינו מינו מורגש בהיתר, אז פה יש איסור חדש שקוראים לטעם כעיקר, שנאמר יהיו לעקום, שנאמר משרת, כמו מוגדית לה. יודעים מה לא? הטעם כעיקר בא להפקיע את הביטול. למרות שבעלמא רבים להתנות עד תראה בתל, עלי מיני מין במינו, לפי רבנן רבי יהודה וכו'. אבל ממין ואינו מינוי, התורה פה אומרים אחרי רבים לא להתנות, שנאמר יהיו לעקום, שנאמר. זה, עוד פעם אני אקריא לכם את זה. היסוד של רב חיים, שגדר חידוש התורה שטעם האיסור הווה כמו עיקר ואינו שהאיסור, ובזה שאין אמת שעל הביטול מדין רוע והיתר מיעוט איסור. שוב רבים להטות, כמו שמבואר בעולין צדיק עץ סוף עמוד ב' ברש"י. כשעם כל זה התורה חידשה מעבר לביטול זה איסור חדש מדרשת משרת, או לעקוב, האוסרת ההיתר כאשר במקרה יתפשט טעם האיסור בו. אבל אין הכוונה שהתורה מגלה לנו על ידי דרשת משרת, וכאשר טעם האיסור המותאם מורגש בהיתר, זה סיבה שלא יתחיל הביטול להפקעת רוב, לא. יש הפגמינה לזה, מביאים בזה אישור סתירה ברמב"ם. הנה הבשר בעליו או כדאי הכרם, שרועים, מתערובת, נתן טוב, צריך להסביר את זה. אפשר רגע לאט, כן, אני מקשיב על התחשב, כאילו תרתי משמע, וגם להבין, זה הפגמינות, אבל זה סוגי פעם שתדעו שיש בזה, לא, כי ההבנה הפשוטה כל הזמן שאני אמרתי לכם, זה כאילו חריגה, שפה אין ביטול. לא, יש, מה הפגמינה יש ביטול? לא, יש הפגמינה, כמי גבינת למה, אין שם. עכשיו, רש"י, רק עכשיו מתאים את הסוגיה, פה שמתחילים. מתחילים לב הסוגיה שאלה התכוונו. מה התעלתי את הדיבור למי שהיה ולמי שהיה ולמי שיהיה וכולו? הבנתם מי ש... כן, זה עצרת. כן, עצרת המיליון או עצרת ה-20 וכולי. כן, קיצור, מה? אני רוצה לחתור, כמובן היום לא נספיק, ואני שם לאט, מחלוקת הרשב"א והר"ן בדעת רש"י הסבור שמשרת זה אסמכתא, נכון? הוא מתבסס על מה? על רבא, צדיק עת עמוד ב' ועל בחולין. עוד פעם, שיטת רש"י סוף דף צדיק עת בחולין, צדיק עת סוף עמוד ב', על פי רבא שמע בסוף העמוד, ועל פי רבי יוחנן בעבודה זרה סמר ז', לגלות שהם סבורים טעם לאו כעיקר דאורייתא. ממילא הדרשה שאמרנו עד עכשיו כפשוט לפי רבנן ורבי עקיבא בפסעים דף מ"ד שמשרת טעם כעיקר זה כבר אסמכתא. לכן המילה לא לוקה בגמרא זה אסור, אבל בטוח. רקע ליל המשתמע, על זה נאמר. כן, מה אתה רוצה להגיד? אני אומר שהוא לא צימר רבי יוחנן, תירץ את רבי יוחנן. רבי יוחנן שם הפוך נראה מהלשון של... נגיע לרבי יוחנן, אני בעשי לא יודע מזה רבי יוחנן. תשאול אותי כאילו כזה, אני אתבקר כאלו, אז ראינו אחד בשיעור, אני מדבר בישיבה. היה אוהב לשאול את הראש ישיבה, גמרות, מה ירח. שאלו הרב, לפי תבורה כ"ב רש עמוד ב'. אז הרב נסי לענות לכבד. כשראה שהיה וסת קבוע, פעם אחת יצא מגדרו ולא הבנתי. אתה בוחן את עצמך או בוחן אותי? לא יודע, נגיע. מה שרוצה להגיע זה כזה דבר. רק קווי הסוגיה. יש רש"י שלומד על פי רבא ורבי יוחנן שציינו, שחייבים להסביר שהסוגיה לא כפשוטו. מי שלומד את הסוגיה בפסעים דף מ"ד שהצענו מקודם רבנן רבי עקיבא, מי שראה את רש"י גמורה פשוט, סתם כאן, כל הבחינות שהשבנו מקודם, מה שדיברנו קצת עם הפת והכל. אבל כעת, רש"י סובר... למה רש"י דוחק להגיד שזה אסמכתא? כי הוא נסמך על רבא. לא, כי הוא לומד בסוגיה של זרוע בשלה ברובה, איך שתראה את התירוץ של רבא בפושל, ובשלה זה מונח, יושב על טעם כעיקר דאורייתא. על זה יש טיפול גדול, ומקשים על זה בין השאר, מאיפה? אתה יודע מאיפה מקשים? מהטמאים, צירן, רוטברן, וכולי. ושם יש מחלוקת בין הר"ן לבין הרשב"א. איך ליישב את הרש"י מהסוגיה שמה, ואין נפקא מינה תהיה נפקא מינה להלכה. האם לפי רש"י, וזה אני רוצה לחתוב, טוב להגיד לך, טוב אחרית דבר מראשיתו, שמה?
אני עותר להגיע למחלוקת גדולה בין רש"י, בין הרשב"א לבין הר"ן בדעת רש"י. האם מה שרש"י סובר טעם כעיקר דרבנן, מה נפקא מינה דרך אגב שטעם כעיקר דרבנן? ספק. יפה, כל הכבוד לכם. סעיף? ב' גם ג' אומר אני ג' זה עוד סוג ספק. הלאה, לא משנה. שנייה. רש"י אומר לך, אתה שומע אותי? הנה, כמו נפקא מינה מעכשיו זה טוב. להרגיש טוב, רק לפלפל. האם טעם כי... לפי רש"י, טעם כעיקר דרבנן. אם כן יש את העובד, בוא נגיד את זה בפשיטות. יהודה, אני רוצה להעמיד את זה, זה חשוב מאוד. בזכותכם, זה עכשיו יצא יותר ברור. יש לי את העובד, מין בעינו מינו, לח בלח. בסדר? ויש רוב. לא, כלום, לא אומר. ויש ספק 60. לא, בכוונה. יש ספק 60. דהיינו נשפך אלק ולא יודע לעשב את היעס. אם אתה אומר טעם כעיקר דאורייתא, ספק 60 לדאורייתא אומרה ותזרוק את התערובת. נכון? כן. כן. ואם, כי זה ספק גמור, לא ספק 10 נדיעה, זה כמו קער, זה עוד צד. בסדר? אני צריך לדעת שיש רוב. רגע, אתה בתי. לכאורה אתה בתי. אתה נוגע בפירונקל. ואילו לפי מי סובר טעם כעיקר דאורייתא לאומרה טעם כעיקר דרבנן לפי רש"י שאומר טעם כעיקר דרבנן וספק משום נשפך, האם זה בתנאי על כל פנים שוודאי לי שהיחס בין האיסור להיתר הוא חד בתרי כמו שהתחלת לומר וכך כתוב פוסקים בפשטות להלוכה על כל פנים לא רש"י להלוכה פוסקים להלוכה טעם כעיקר דאורייתא לפי רש"י טעם כעיקר דרבנן, האם מתנאי שלפחות יש ביטול ברוב ורק כלפי ה-60 ספק לכולם או תלמה אפילו חד בעד הבאתם דווקא מילה עצומה הבאתם? מה שנמקה לפי רש"י בספק נשפך בטעם כעיקר, האם מדובר בוודאי היה רוב ספק 60 או ודאי לא היה רוב בספק 60? אפילו ספק רוב. ספק רוב. אמרת יותר טוב. שמעתם? זה החתירה. בוא נתחיל עכשיו. אבל יש ספק רוב, למה שנקה לפי רש"י? לא, אחד בתרי. רוב זה גם, לא? רוב זה גם נצחק, לא? אבל רוב זה לכולם. זה לכולם מה להלכה שעמדת כעיקר דאורייתא. לא, גם כעיקר דרבנן, דאורייתא אחד בתרי בתים. זה לשון רש"י. דרבנן אומרים 60. זה לשון רש"י. שאחד בתרי זה מן התורה. האמת היא, אני אגיד עוד הקדמה. לא, אתה אומר טוב. מה יש כעיקר דרבנן? שאחד בתרי בתים מהתורה. דרבנן הצלחנו 60, אבל יש גם ספק גם על אחד בתרי, זה ספק דאורייתא. תדע לך שישרה נגדך. עכשיו אתה שואל שאלה גם טובה שאני בסוף השיעור נשארתי בתמה בלומדס, לא תמה רק תמה. כי באמת פשטות הרש"י משמע לא כמו הר"ן. פשטות לשון רש"י בסוף דרצדיק עת לא כמו הר"ן. בסדר, שזה לא נלמד את הר"ן. וישב ברסלונה עמל כתב, בוא נלמד אותו. יש פה לומדס. אני רוצה להגיע לעומק. גרע. הם קוראים לו מהירים? לא, רגע, אני רוצה קודם כל לעמוד כאן בלי נדר, אני רוצה לעמוד כאן בלי נדר תראות בשיעור הבא, מתי שיהיה בעזרת השם יתברך, אולי מחר, אולי זה, לא זה, בוא, כלום, מחר יהיה עוד הזה. מחר עדיין. אני לא לחוץ לי. לחוץ לי? לא לחוץ לי. רק הבנים. אבל שנגיע אולי לסעיפים. לא משנה, מה שתרצו. עכשיו תקשיבו טוב. אני רק רוצה. בואו רק נגיד מילה קטנה. הרב צריך להתחיל מההתחלה אלה שהפסידו. מי שהפסיד, על זה נאמר בעיסרון מאוחד. מי שהפסיד יכול לראות ביוטיוב. ואז זה לא אומר, שיעור לא מסתער בשיעור. אפשר לראות ביוטיוב. לא, עכשיו. זה לא. זה רק זה. זה לתאר, אבל לא... כן, רבותיי, רק מילה עד. רבותיי, אנחנו עדיין עד הדמדומים של ידו של רחל ממנו, של אדון רבי משה לוי. אי אפשר בלי לדבר על אדון רבי משה לוי. כמובן, אני אישית לא זכיתי להכיר אותו פנים אל פנים, אבל ברוך השם זכינו להיפגש עם התורה שלו. באמת זה משהו מהפכה. אגב, שמעתי בשבת קודש מהעיב. רבי שבתאי, רבי עובדיה עליו השלום, ממש כחודשיים לפני שנפטר, חודש אלול, כמו שנפטר באשמן, כי היום הזה יתעלף, 25 שנה,
אמר לו רבי עובדיה שהוא מבקש ממנו לשבת במקומו. להמשיך אותו, אבל הדור לא זכה. יותר מזה, ראיתי בהקדמה של ברכת השביעית, ובהקדמה של שבת. 69. רבותיי, ממש קצת לפני הפטירה שלו נפגש עם האיב. והאיב סיפר לו שהוא הולך לכתוב, הוא כתב כבר את הספר של שבת להשם, על שביס, שעל זה מושתת גם ברכת השביס. זה בא לקבל, כן? כן? ואמר לו רבי משה כי מתחנך, אמר לו, יש לי כבר חיבור ומוכן על כל שביעית, הכל מונח לי בראש, על כל פרקיו ועל כל סעיפיו, אבל שיזכו אחרים. נזרקה נבואה מפיו, כאילו אמר לו שאחרים יזכו בזה. רבותיי, לפני, כל שבת היה יושב, ולומד להגיד תשובות של תפילה למשה, כשמו כן הוא היה מתפלל להשם שיצא למיטה של תורה, אבל יותר מזה, כל שבת היה יושב, טוען את הסוגיה של הלכות שבס למשל, צריך לכתוב עליה, מוצאי שבת היה יושב שעות רצופות עד גומר את התשובה. רבותיי, מי שרוצה לטעום טעם גן עדן, שילמד סוג תפילה למשה. זה לא יאומן כי יסופר, איזה עמקות. יש חידושים כדרכה של תורה, לקבל או לקבל, לא זה הנקודה בכלל. אבל את הנעימות לפעמים מנושא פשוט אפשר לעשות מזה תילתים. רבותיי, בוא נגיד שמחר, יש פתגם בצרפתית שאומרים מחר זה לא הערב יום שנגיע לזה. אומרים בצרפתית זה pas demain la veille. אבל על כל פנים זה חשוב מאוד רבותיי לפתח את הרצונות. כפי שאמרתי לכם מקודם, יש שם מהר"ל מפראג. אתה זוכר את אבות של מהר"ל מפראג? לכן אמרתי, לכן לא אמרתי. שמעתם את אבות של מהר"ל מפראג דבר אדיר. ועשיתם לו כאשר זמם, אתה זוכר את זה? כאשר זמם. מכיר את הדין כאשר זמם? כאשר זמם ולא כאשר עשה. אם כבר עידו העדים והרגו את הרוצח, אומר המהר"ל מפראג, ריבונו של עולם, הפוכם מטרתן עמלי. אם כאשר רק זממו נענשים והרגים אותם, כבר אומר כאשר יצאה שקרם לפועל. אומר המהר"ל דבר אדיר, כוח הרצון. כאשר עדים זוממים להרוג אדם, אם כי זה רצון מאוד שלילי, אבל יוצרים מציאות בעלל שצריכה לצאת אל הפועל, שמישהו ימות, לא זה מדרכנו. לכן אומרים, אבל גרש כם להורגו, התורה עידשה שהמזינים יותר ממנים מהמוזמים, עמנו היטב והורגים את המזינים כדי שלא ייפול הזמם על מי שזממו. אבל אם כבר יצא לפועל, אין סיבה יותר להרוג אותם, כי כבר חלה המחשבה, הרצון כבר חל. רבותיי, קל וחומר הדברים ברצון חיובי, ומה בדברים שליים התורה כל כך עשה לזה, קל וחומר. יסקו וימצאו. רבי ינא בן עקשיא אומר